מכירים את הצליל הזה? אם התשובה חיובית, אתם כנראה אוהבים לנהוג מהר, וכאן הסיפור שלנו הופך להיות מעניין, הודות לפועלו של אדם אחד, שלא ממש נראה כמו נהג מרוצים, אלא יותר כמו האבא מהסדרה אלף. הכירו את מייק ולנטיין, האיש שבזכותו נוסעים מהר. מייק גילה כבר בגיל צעיר עניין בגאדג'טים, ושלא במפתיע הוא הלך ללמוד הנדסת חשמל, וסיים ממש לפני פריצת מלחמת יום כיפור, המלחמה שגרמה למחסור עולמי בדלק. בעקבות המחסור בדלק הגה נשיא ארצות הברית ריצ'רד ניקסון ב-1974 תוכנית מכוניות שנוסעות לאט צורכות פחות דלק, ולכן המהירות המותרת בכביש המהיר בארצות הברית תיקבע על 55 מייל לשעה. האמריקאים שהורגלו במכוניות שרירים עתירות כוחות סוס ובמהירויות גבוהות ממש לא אהבו את העובדה שכעת בצידי הכבישים בארצות הברית המתינו שוטרים חמושים במכמונות מהירות, מתקנים שמשדרים גלי רדאר אל הרכב ואז קולטים אותם בחזרה, וכך מחשבים את מהירותו, וניחשתם נכון, מייצרים דוחות. וכאן המומחיות של ולנטיין באלקטרוניקה נכנסה לתמונה. ולנטיין ואשתו פג, לא פג הזאת, הקימו את סינסינטי מייקרווייב, חברה שיצרה מוצר שנקרא גלי רדאר. מה זה גלי רדאר? מאוד פשוט, מלכודת מהירות משטרתית משדרת גלי רדאר. גלי הרדאר קולט אותם ומיידע את הנהג בצפצוף. ואם הוא טוב, הנהג ידע שהשוטר מחכה לו הרבה לפני שהשוטר יוכל לדעת את מהירות הרכב. החברה של ולנטיין, סינסינטי מייקרווייב, הפכה לחברת אסקורט, אך ולנטיין עזב את אסקורט שכיום עדיין מייצר את גלי רדאר והקים את ולנטיין, שם שהפך למילה נרדפת לגלי רדאר. הדגם הראשון של החברה, ולנטיין 1, הוצג בשנות ה-70, מהפכה. הוא שווק רק דרך החברה ולא דרך חנויות. טווח הגילוי שלו היה אדיר, והיו לו הרבה אפשרויות, למשל חסימת תדרים וחיצים שהראו היכן השוטר. בנוסף, אם הוא התקלקל, החברה החליפה, ואפשר היה לשלוח אותו לשדרוג. למעשה, ולנטיין לא הציג הדור חדש של הוואן במשך שנים. מי שרצה, שילם, קיבל שדרוג. הדור השני, ולנטיין 1 דור 2, הוצג רק לפני 3 שנים. ומה בישראל? בשנת 2000, אחרי שנים של הברחות ופעילות לא חוקית, גלי רדאר הפכו לחוקיים, כי מדובר רק במקלט של גלי רדיו, ממש כמו רדיו. מי שיש לו כזה יודע למה. בשבוע שעבר, במפתיע, מייק ולנטיין הלך לעולמו בגיל 74, והשאיר אחריו מיליוני נהגים שחייבים לו את רישיון הנהיגה שלהם. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.